רגע של התעמלות. אני מחכה כבר הרבה הרבה זמן לרגע הזה, והנה הוא הגיע. מי שרוצה להתעמל איתי, שיעמוד. אתם עומדים? טוב מאוד. אז אפשר להתחיל? יופי. עכשיו, מי יודע מה אני עושה עכשיו? אוי, אתם יודעים מה זה מזכיר לי? מספריים. ומה אני עושה עכשיו? אתם יודעים מה זה מזכיר לי? כנפיים. מספריים שתיים, כנפיים שתיים. מספריים שתיים, כנפיים שתיים. אחת ושתיים, חור במכנסיים. שלוש, ארבע, חור בארובה. חמש ושש, זה כל מה שיש. עכשיו נראה אם הידיים שלנו יודעות מה זה למטה. ידיים למטה. לא, יותר למטה. עוד יותר למטה, והכי הכי למטה. טוב מאוד. ועכשיו נראה אם הידיים שלנו יודעות מה זה למעלה. ידיים למעלה. לא, יותר למעלה. הכי הכי למעלה. טוב מאוד. למטה שתיים, למעלה שתיים. למטה שתיים, למעלה שתיים. אחת ושתיים, חור במכנסיים. שלוש, ארבע, חור בארובה. חמש ושש, זה כל מה שיש. עכשיו, ידיים על המותניים. ונראה מה הרגליים שלנו יודעות לעשות. רגליים קפצו קדימה. הופ! ועוד קפיצה אחת קדימה. ועכשיו רגליים קפצו אחורה. ועוד קפיצה אחת אחורה. קדימה שתיים, אחורה שתיים. קדימה שתיים, אחורה שתיים. אחת ושתיים, חור במכנסיים. שלוש, ארבע, חור בארובה. חמש ושש, זה כל מה שיש. היה לי מאוד נעים להתעמל איתכם. תודה רבה ולהתראות. ועוד סרטים מבית היוצר שלי ממתינים לכם בערוץ היוטיוב שלי. קליק ואתם שם. או חפשו בגוגל יוטיוב דתיה בן דור.